זהו מנהג, זה לא חיוב. מכיוון שאין לנו בית המקדש בעוונותינו, ומה נעשה במחצית השקל הזאת? מה נעשה? עשו בהנאה, אי אפשר לתת את זה לעניים. לכן היום עושים זכר במחצית השקל, אבל לא מחצית השקל ממש. היות וזה לא חובה, מחצית השקל הזה שנותנים היום הוא לא חובה, הוא צדקה גמורה. לכן אפשר לתת את זה אפילו
יוצא מהמלון, אין לו מה לעשות את הכסף. הוא אומר לך, יש לי פה 100,000 שקל מעשר. אתה כל השנה אוכל. אתה גר בירושלים, אתה יכול לאכול את הכסף מעשר כל הזמן. היה בירושלים, שולחנות כל השנה כולה, מלאים דגנים, מלאים מאכלים, פירות, ירקות, בשר על האש. כל השנה כולה. רק שיאכלו, למה זה כסף מעשר? אין מה לעשות. ירושלים לא צריכים לקנות שום דבר. היו אוכלים, דשנים רענים, בטח גם שמנים היו כולם. היו אוכלים טוב, אבל יש להם הרבה כסף מעשה. יש דברים
זהו הדין הפשוט. אבל צריך לדעת שמה שאמרנו לגבי מתנות לאביונים זה לא דבר המחויב. כלומר, זה לא כתוב בגמרא שמתנות לאביונים לא יפריש מזה. אלא השלה הקדוש, הוא כותב ספר שני לוחות הברית, הוא כותב שלא יביאו מתנות לאביונים מכסף של מעשר כספים. מעשר כספים. צדקה, מעשר כספים שאדם הרוויח 100 שקלים ונותן צדקה 10 שקלים, הכסף הזה בעצם צבוע שהוא כבר שייך לעניים, אל תצבע אותו עוד פעם על מה שאתה חייב להביא מתנות לאביונים, כי זה חובה נפרדת. זה נראה כמו עושה מצוות חבילות חבילות. זה דעתו של הגאון הזה, השבעל השלה הקדוש. יש עוד חכם אחד, הגאון רבי אפרים לניאדו. לא רבי אפרים, רבי שלמה לניאדו. רבי רפאל שלמה לניאדו, אבא שלו. הוא היה רבה של ארם צובה. רבי רפאל שלמה לניאדו היה אב בית דין בארם צובה 54 שנה. כמשך החיים של שלמה המלך. רק אב בית דין, חי עוד יותר. לא נעים אב בית דין בן 20. זה רבי רפאל שלמה לניאדו, חיבר ספר בית דינו של שלמה. היה דיין עצום, גאון הגאונים היה. אני רגיל לספר עליו מעשה שחביב עליי ביותר. שמעתי אותו בילדותי ואני אספר אותו. כדי שתדעו מזה היו חכמי הספרדים. איזה עריות, חוץ מהכוח התורני, היה להם גם כן עניינים בעליונים. היה בחלב, הרם צובה, שם הוא היה הרב. היה שם, יום אחד התחילה מגפה. והיו מתים אנשים. מתים. כל יום 10, 20, 30, 50, לאט לאט המגפה מתפשטת. מה עושים שמרחם על עמו ישראל? לרב היה שמש, שהרב קיבל אותו, הוא בא ביקש, אפשר אני אהיה שמש של כבודו? השמש של זמנם היה, היה כווס. הוא לא היה סתם שמש. הוא הולך עם מקל כזה גדול, לפני החכם, עם גולה של כסף בראשה, וצועק, פנו דרך לחכם בשי, כל הדרך. ועם המקל מגרש את האנשים שלא יפריעו, פנה לו את הדרך. בשוק, כל מקום. הרב עובדיה עליו השלום ביטל את הכווס, מענבה שהייתה בו, אחר כך התחרט. למה היו מפריעים לו, לא נתנו לו ללכת. עד אז היה הכווס. אז בהרם צובה זה היה מאוד מקובל. אבל השמה שלו היה צולע על ירחו ולא הולך מהר, והוא הולך ככה ימין ושמאל תפרוצי, הולך עקום. באו אמרו לו, כבודו, זה לא מתאים, השמש הזה יהיה השמה שלך. גם ההתניידות שלו פחות מהירה מאחד שהיה עבר הכשרה בגולני, וגם זה לא מכובד מספיק. ככה הסתכלו על זה. אבל הרב אמר, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. אם השם לא מבזה, גם אני לא. הוא יישאר שמש. כבר שקיבלתי אותו, לא ידעתי שהולך עקום. קיבלתי אותו מיושב. אבל כיוון שקיבלתי, לא אעליב אותו. והנה באותו זמן של המגפה, הרב בוקר אחד קורא לשמש. אומר לו, אדון שמש, תשמע.
היום בלילה, אחרי תפילת ערבית, אתה מתחבא בארון של בית הכנסת. פעם הארונות היו בחלונות של בית הכנסת. היה להם רוחב עצום. אפשר להתחבא שם. אתה מתחבא בתוך הארון, סוגרים עליך את בית הכנסת. בחצות הלילה, אתה תראה בית הכנסת מתמלא מפה לפה, בשדים. אתה תראה יקומו שניים, יעלו לטבע, יוציאו רשימות ויקראו מי ימות מחר. אתה לוקח את המכתב הזה שאני כתבתי, נותן להם, אומר להם בשם החכם בשי, אין לכם רשות להיות כאן, ותן להם את המכתב הזה. והם ילכו, תחזור הביתה. אמרו לו, כבודו, מחלי, אתה שולח אותי לכזה דבר? שלא יארגו אותי השדים. כבודו לא יודע שאני גם לא מהיר בלברוח. עכשיו הוא לוקח את הצליעה שלו כאמצעי הגנה. רגע, אני לא אברח, יכול לברוח מהם אם ירצו להזיק אותי. אומר לו, אתה זלות השמש, אני קיבלתי אותך למרות הצליעה שלך. אתה צריך לעשות כל מעשה השמש, אני אתפטר עכשיו. אין תתפטר עכשיו. אם לא תלך, אני מנדה אותך. אתה הולך, ואתן לך פרס. אם אתה תעשה את זה, לא תהיה יותר צולע. איך? אבל הרגל אחת קצרה. אחת קצרה, אחת ארוכה, הסתדר הכל. אמר כבוד הרב, אולי ברחמים. אומר לו שום דבר. אולי אני אלבש את הכריכים, תעשה מה שאתה רוצה. אל תדאג, אתה תחזור בחיים. על כוחו, שלא בטובתו, לבש את הכריכים, טבל במקווה, הכין עצמו בסילודין, כמו כהן גדול. התחבא בתוך הארון של בית הכנסת. יצאו משם כולם, נעלו עליו. והנה בחצות הלילה, הוא נרדם כבר. נרדם בעמידה. בהתחלה היה פחד, רק נרדם. כנראה זה היה בחורף, שרבה שעות, עד חצות. נרדם. בחצות הוא שומע כל רעש, מציץ מאחור בארון, מהדלת ככה, רואה, מתמלא בית הכנסת באנשים. קם אחד, מדליק את המנורה. השני אומר לו, זה לא בוער טוב, מוציא את הלשון, והלשון מסדר את הפתילה. ככה. לשון, שדים, אמיתיים. מוציאים אש מהפה שלהם. לא ראיתם כזה אף פעם. ואז רואי עולים לטבע, מוציאים רשימה, מתחילים להגיד, פלוני, ניקח אותו. פתאום מרגיש שהרגל שלו הפשירה. עד עכשיו היה צולע, מרגיש הרגל שלו תפוסה. הרגיש הפשירה הרגל. פתח את הארון בתנופה, נכנס, מתחיל ללכת, הכל מלא, נותן מכה לזה, מכה לזה, דוחף, ורץ לטבע. נהיה בלגן, עצר המקרי. מה קרה? הוציא את הפתק, אומר, בשם החכם בשי, אין לכם רשות להיות כאן. נראה מה כתוב. מסתכלים? כן. רבי רפאל שלמה לניאדו גזר עלינו ללכת מכאן. בואו נלך לעיראק. מה המשך המעשה, מה היה בעיראק? לא יודע. אבל ככה המעשה. זה רבי רפאל שלמה לניאדו. היה אריד דבע אליי, שעליו סיפורים למכביר, אבל נמשיך. החכם הזה כותב בספר בית דינו של שלמה, חלק יורדעה, סימן א', זה בדף נון בספר, זה חצי הספר זה. שם הרב כותב שאין לתת מכסף מעשר כספים לצורך מתנות לאביוניים. למה? הוא מביא את הגמרא הזו בחגיגה בדף ח', כל דבר שבחובה אינו בא מכסף מעשר, אלא מן החולין. אתה חייב להביא מתנות לאביונים. כתוב במגילה, זה דברי קבלה. דברי קבלה כדברי תורה, כמו שהביא הגמרא בכתובות דף נון. לכן ממילא, אתה לא יכול להביא את זה מכסף שהוא כבר צבוע למעשר. זה דעתו של רבי רפאל שלמה לניאדו. אבל אם לדין, יש תשובה. אם נבוא לדון על זה על פי הלכה, אפשר להשיב על זה. כסף מעשר זה לא חובה,
כמו כסף של מעשר, כספים, מעשר שני, שהוא חובה מדאורייתא. מעשר כספים, אני לא חייב לתת. כך כותב מהר"ם מרוטנבורג בתשובה בסימן עין ד', אני לא חייב לתת. זה מנהג יפה, מנהג טוב. כך גם כותב התוספות בתעלית בדף ט'. מנהג יפה לתת מעשר כספים. לא יפחות ממחצית השקל בשנה, כתוב בירושלמי במסכת שקלים בפרק א' הלכה ג'. אבל אני לא חייב לתת מעשר כספים. זה מנהג יפה, עשר בשביל שתתעשר. זה טוב. אבל לתת בחובה, אני לא חייב. אם כן, לא שייך על זה להגיד את הכלל, כל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. אז מה אם הכסף הזה צבוע כבר, והוא נקרא בשם מעשר כספים? מעשר כספים זה צדקה. וצדקה של מתנות לאביונים, גם צדקה. מה הבעיה שאני אעשה? צדקה על צדקה. יש לנו מגן אברהם. המגן אברהם בזמן קמז קוף ממזיין אומר ככה: הכלל של אין עושים מצוות חבילות חבילות נאמר על דבר שאני חייב בו. אבל אם יש לי שתי מצוות או אפילו אחת מתוכם שאני לא חייב בה, אני יכול לצרף אותה בתוך חבילות חבילות. מעשר כספים אני לא חייב, מתנות לאביונים אני חייב. אני יכול לקחת מכסף של מעשר כספים ולתת מתנות לאביונים. למה? כי אני לא חייב משתיהם. אז זה לא חבילות חבילות, זה חבילה אחת. כי חבילה השנייה אני בכלל לא חייב בה מעיקר הדין. לכן בזה בוודאי שאפשר לעשות חבילות חבילות. אני אוסיף אולי עוד משהו שיהיה יותר חזק. רבנו המאירי כותב, היה מגדולי רבותינו הראשונים בדורו של הרמב״ם, חכמי פרובנס, 1,000 שנה יש לו, רבי מנחם המאירי. הוא כותב בספר שלו בית הבחירה על הגמרא בפסחים מדף קב עמוד ב, הוא אומר שם: דע לך כלל, זה הסוגיה של אין עושים מצוות חבילות חבילות. אומר כלל, אין עושים מצוות חבילות חבילות בדבר של דאורייתא, אבל כל דבר שהוא מדרבנן עושים בו חבילות חבילות. כך כותב גם כן בספר מגדל עוז מרבותינו הראשונים על הרמב״ם פרק כ"ט מלכות שבת, שאפשר לעשות חבילות חבילות בדבר שהוא דרבנן. חיוב של מתנות לאביונים זה מדאורייתא? איפה זה כתוב בתורה? זה דרבנן. פורים זה דרבנן, זה 7 מצוות דרבנן. ממילא בדבר דרבנן אני יכול לעשות מצוות חבילות חבילות. אז למה אמרתי בהתחלה שמחצית השקל אתה יכול לתת בכסף מעשר? אין בעיה. מתנות לאביונים אמרתי אל תיתן. אני אגיד לכם למה. מי שרוצה לתת יכול לתת גם מתנות לאביונים מכסף מעשר כספים, אבל לכתחילה עדיף שלא תיתן את מתנות לאביונים מכסף מעשר כספים. למה? יש לנו דברי הכתב סופר. שאלות ותשובות כתב סופר, זה רבי שמעון סופר, בנו של הגאון בעל חתם סופר. רבי משה סופר זה החתם סופר. הם כל השמות של הספרים שלהם סופר. חתם סופר, הבן שלו כתב סופר, יש שם שבט סופר, יש שם כל השמות, עד סופר. אלה, יש חתן סופר, לחתן, חתן סופר, הוא החתן. משפחה ידועה מאוד. אדמור מארלוי, שגר בקטמון, הוא גם מצאצאי המשפחה הזו. הם הונגרים. למרות שהחתם סופר ויסודו היה מפרנקפורט, דה מיין. אבל לאחר מכן הלך רבי שמעון סופר, הלך לפרשבורג, פרסבורג, ונהיה שם, יהודים קוראים פרשבורג, פרסבורג, ושם הוא נהיה הרב שלהם. הוא היה חריף מאוד היה. הונגרים, חילה מכבודם, מעט תמימים. ואלה שבאו מפרנקפורט, ככה, עפרית. אז ההונגרים כמו ספרדים קצת. גם שיטת הלימוד שלהם כמו של הספרדים. של בקיאות וזה. אז שהוא בא להונגריה, הוא היה יושב ולומד בחצר בית הכנסת, תחת לעץ. באה שם אישה אחת, מדברת בהונגרית, הוא לא יודע הונגרית. הוא חדש פה. בוכה, בוכה, בוכה. הוא לומד, הוא לא יודע מה עושים עם האישה הזו. מה היא רוצה זו?
אז בא מישהו, אומר לו, תגיד, מה אומרת? אומר, היא אומרת שהיא רוצה שהרב ייתן לה סגולה. סגולה אין בפרנקפורט, אבל בהונגריה יש, כמו של הספרדים. ייתן לה סגולה, הילד שלה לא נרדם בלילה, אולי חולה. וגם הרופא אומר שהוא חולה אולי. עכשיו, מהפח אל הפחד. גם, לא יודע מה היא רוצה, גם עכשיו היא רוצה סגולות. איפה הוא יביא לה סגולה? אומר, ככה, עושה ככה. אין לי. מה הבינה האישה? אין מה לעשות. מסכן, הילד ימות. בוכה עוד יותר. היא בוכה, הוא משאיר ללמוד. ואם הילד דוחפת לו את העגלה, כבוד הרב, הילד, מה אני עושה את זה? פתאום עלה בדעתו, עלה, כתב כמה עלים, נתן לה את זה, אמר לה, הוא שיגיד לה, תבשל את זה במים, תעלים האלה, תיתן לילד לשלוט. אמר, היא תלך, יהיה לי שקט. הלכה, חזרו עוד 4 אנשים. למה הילד נהיה בריא? אמרו, הרבי, יש לו סגולות. כבר למד. חכו, הולך מביא מהעץ עלים, נותן. לא משנה פרנסה, זיווגים, כאב בטן, כאב ראש, הוא נרדם בלילה, כל העניינים. נותן מהעלים. וככה עשו אותו אדמו. טוב, החכם הזה, רב שמעון סופר, יש לו ספר, נקרא כתב סופר. בספר הזה סימן קופלמתת בחלק אורח חיים. הוא מדבר ואומר, תשמע, נכון שיש לנו כלל גדול האומר שבדבר דרבנן אנחנו יכולים לעשות חבילות חבילות, כלומר לצבוע דבר אחד פעמיים, כל זה דווקא בדבר שהוא דרבנן רגיל. אבל דרבנן שיש לו מגילה או שמוזכר בנביאים, זה נקרא דברי קבלה, בזה דינו כדאורייתא, ובזה לא עושים צעות חבילות חבילות. לפי זה, מגילת אסתר זה דברי קבלה. תעניות, זה גם כתוב בנביא, זה דברי קבלה. בהם לא עושים חבילות חבילות. אבל רק בדבר שהוא דרבנן לגמרי, עושים בו חבילות חבילות. אם כן, מתנות לאביונים, זה כתוב במגילה. לכן, כדי לחוש לסברה של החכם הזה, יש הרבה חולקים. אבל כדי לחוש לסברה, נפסוק את הדין ככה. דיני מתנות לאביונים, אפשר לתת בכסף מעשר כספים, אבל טוב להחמיר שלא לתת בכסף מעשר כספים. אני יכול לתת שקל ולהוסיף ממעשר כספים, וזה אין בעיה. כי נתתי שיעור מעט. כלשהו יצא ידי חובה. אבל כסף של, של זכר למחצית השקל, אלו בכלל שורש וענף. בכלל זה רק מנהג, אין לנו בית המקדש בעוונותינו. זה אפשר לתת כולו מכסף שכבר צבוע אצלך בבית, והוא מעשר כספים, שכה ארנק שמעשר כספים, אתה יכול לתת מזה. ואין שום חשש שלהם עושים מצוות, חבילות, חבילות. המנהג הזה לתת מעות צדקה, זכר למחצית השקל, מאיזה גיל נותנים אותו? רמה בסמנת אברצדי ד' כותב, שנותנים אותו מבין 20 שנה ומעלה. כמו שכתוב בתורה. אבל יש ויכוח שלם ברבותינו הראשונים, האם זה תרומת אדנים או תרומה לקורבנות. דעת הרמב״ם בפרק א' משקלים, שכבר מגיל 13 שנה מחויבים בזה. כי זה לא תרומת אדנים, זה לא כי תיסע את ראש לספור את האנשים, אלא זה חיוב על הקורבנות. לכן זה כבר מגיל 13 שנה שאתה היה בקורבנות, אתה צריך להביא מחצית השקל. אז לכן יש מחמירים לתת מחצית השקל מגיל 13 שנה ומעלה. מתי? בבית המקדש. כותב בחזון עובדיה, זה כשהיה הוצאת ממון לצורך הקורבנות, יש מה להחמיר. אבל בזמננו שזה רק צדקה, זה רק זכר למחצית השקל, לא צריך לתת. רק מגיל 13 שנה ומעלה, רק מגיל 20, ייתן זכר למחצית השקל. יש אחד, הגאון, בעל בית דוד, סימן קי"ח, הוא אומר, לא, ייתן מגיל 13 שנה, טוב להחמיר. אבל בכל אופן לא משנה. היות וזה רק חומרה, ומרן אפילו השמיט את העניין הזה מההלכה, שולחן ערוך לא מזכיר,
מחצית השקל. רק רמה מזכיר. לכן, יש לנו החזון עובדיה, אומר, לא צריך, לא צריך. מי שרוצה לתת צדקה, אני לא אגידו, אל תיתן. אין עוון לתת. אבל לא חייב, אפילו במנהג לא חייב. נשים וקטנים לגבי מחצית, זכר למחצית השקל. במשנה, מסכת שקלים בפרק א', משנה ג' ומשנה ה', דנו שם לגבי קטנים ונשים בחיוב מחצית השקל כשבית המקדש היה קיים, שאמרנו שזה הולך לקורבנות. האם חייבים או לא? אומרת המשנה שנשים פטורות לא צריכות לתת מחצית השקל כשבית המקדש היה קיים. ולגבי קטנים כתוב שקטן גם פטור. קטן הוא נחשב בעניין הזה יותר מהאישה, מכיוון שהוא עתיד להתחייב כשהוא יהיה גדול. אבל אישה, גם כשהיא גדולה, היא פטורה. אז לכן, הקטנים כתוב עליהם, אם התחיל לשקול על ידן, לא מפסיק. אדם הזה החליט שהוא נותן מחצית השקל כשבית המקדש היה קיים, בגיל 13 שנה. אז הוא נתן פעם אחת, או אישה בת 12, או קטן, עד גיל 13, החליט לתת לו, אמרנו, עד גיל 20 פתור, אבל נתן, כיוון שנתן לא מפסיק. זה דברי המשנה. נפסק להלכה גם הרמב״ם בהלכות שקלים, מביא את זה הלכה למעשה, זה לגבי שקלים. כאן זה רק מנהג. היום בזמננו זה רק מנהג. זכר למחצית השקל, אתה לא חייב להביא. זה מנהג שאפילו אין לך עוון, זה לא כמו מנהג שלא לאכול בשר אחרי חלב אחרי בשר 6 שעות, זה גם מנהג. אבל שם זה שעבון, זה מנהג חמור. אבל זה צדקה. מרן אפילו השמיט את זה בשולחן ערוך, אני לא חייב לתת. לכן אפילו אם התחלת לתת בעבור ילד את הזכר למחצית השקל, אתה יכול להפסיק אם אין לך. לא חייב להמשיך בזה. טוב, אולי נאמר שצריך התרת נדרים. עשית מצווה, נהגת 3 שנים, באת היום לשיעור, שמעת שלא חייבים. אמרת, כן, באמת זה כבד עליי, פורים, הרבה הוצאה, אין לי המזומנים, אולי אני פטור? אז ככה, בשביל לפתור, לא צריך במקרה הזה שום התרת נדרים, ואני אסביר. מרן, בשולחן ערוך, ביורי דעה בסימן ר' י' ד', כותב שם כמה כללים בענייני התרת נדרים. אדם שעשה מצווה 3 פעמים, ולא אמר בלי נדר, זה הופך להיות נדר. וזה ב... התרת נדרים של ערב ראש שנה, אנחנו אומרים, אם נהגנו המנהג הזה 3 פעמים ולא אמרנו בלי נדר, מבקשים שתתירו לנו, נכון? משמע שזה חיוב. אבל מרן שם אומר, אם אדם חשב שאסור לאכול בשר מראש חודש אב ועד התענית מן הדין, בא לבית כנסת, שומע שהחיוב הזה זה מנהג. מדין לדגמרה, רק בסעודה מפסקת לא יאכל בשר וישתה יין. וכל השאר זה מנהגים. יש נוהגים מ-17 בתמוז, יש נוהגים מראש חודש, יש נוהגים משבוע שחל בו, ויש נוהגים רק הדין עצמו, רק בסעודה מפסקת. כל המנהגים האלה נזכרו בשולחן ערוך סימן תקנ"א, הלכות אורח חיים. אומר מרן, נחזור ליורי דעה סימן ר' י"ד, האדם הזה היה בטוח שזה דין. פתאום התברר לו שזה בקושי מנהג. הדין הוא שאם הוא רוצה לעבור על זה, הוא לא צריך התרה. כך אומר מרן. זה הדוגמה שמרן הביא. לגבי בשר, שבוע שחל בו, ראש חודש, הביא את זה כדוגמה. לא צריך התרה. למה? זה נקרא מנהג בטעות. אבל אם נהגת אחרי שאתה יודע את הדין, 3 פעמים, אז תפס עליך דין המנהג. אתה צריך, רוצה לאכול, זו התרה. עד כאן פשוט. גם העניין הזה, האיש הזה נתן זכר למחצית השקל בעבור הבנים שלו כמה שנים. בא היום, שומע שאין חובה בכלל. לא לקטני, קטנם עם גדולם, כולם פטורים. בטח לא על אשתו, לא על בניו הקטנים. וגם המנהג הוא מתחיל מגיל 20.
לא חייב לפני כן. אז הוא אומר, טוב, עכשיו אני לא אתן. לא צריך התרה. אפשר לצרף לזה סברתו של הגאון רבי חזקיה דה סילבה, היה ראשון לציון, בעל הפרי חדש. הוא כותב בלכות יום טוב, סימן תו צדיביו. שם מדבר בעניין, איזה נדר צריך להתיר אותו. כל נדר? כל דבר מצווה שנהגתי שלוש פעמים? אומר לו, רק דבר שהוא להפרושה מאיסורה. כגון, נהגת שלוש פעמים להמתין שש שעות אחרי אכילת חלב, אחרי אכילת בשר, שלא לאכול חלב. זה נדר של לגדור דבר שלא תפגע חס וחלילה ותאכל בשר וחלב ביחד. אם אתה רוצה להתיר את זה, אתה צריך על הדבר הזה התרה. בלי התרה אתה לא יכול לעשות. אבל דבר שהוא לא למגדר מלטה. דוגמה. אתה לא מסתפר, לא גילחת את הזקן בימי ספירת העומר. באת פה לשיעור, גילית שזה בקושי מנהג, על מנהג. המנהג המקורי היה לשער הראש, ולפי הקבלה בזקן אין שום עניין. פתאום גילית שאתה, רגע, אני רוצה לגלח הזקה. לא אני, שלי יישאר כל השנה. אבל הוא רוצה לגלח הזקן שלו. שאמרנו שזה מותר, דיברנו בזה. זה גם לא צריך התרה. למה? כי זה לא למגדר בלתה, להציל מאיזה איסור זה? לא מציל משום דבר. זה לא טעון התרה. אבל, אדם ש... למה הוא כתב את זה בלכות יום טוב? אדם שעשה יום טוב שני של גלויות. ממה הוא נאסר? מדין נדר? או מדין האיסור? אז הוא אומר ששמה זה כן למגדר מלטה. ביום טוב שני של גלויות זה שלא תבוא לזלזל ביום טוב. לכן תקנו את זה חכמים, שם כן צריך התרה. אם כן, בכל אופן, למדנו מזה כלל גדול. כל פעם שהתרת הנדרים, הפעולה היא לא לצורך לדבר לגדור דבר איסור שלא תפגע בעוון, לא צריך התרה. לכן, במחצית השקל, אין שום חובה ליתן מעות מחצית השקל. אתה רוצה לתת זכר למחצית השקל, צדקה, ועכשיו אתה לא רוצה? אז תדע מראש, גם אתה נותן עכשיו, אתה נותן בלי נדר. אתה לא חייב. ואם אתה לא רוצה מחר לתת, גם לא צריך על זה התרה. גם אם תנהג 300 שנה ככה, לא טעון התרה, כי זה לא למגדר מלטה. וגם זה נהג בטעות. כי זה לא חייב. אתה חשבת שזה חובה. זה לא חובה. לכן יכול להפסיק ולא לתת. יש מחמירים במנהג הזה, ולא רק שנותנים זכר למחצית השקל בעד הגדולים מבני 20, אלא אפילו נותנים בעד העוברים. בסבב מנהגי טירנה, רבי אייזיק מטירנה, מרבותינו הראשונים היה, בני אשכנז, הוא כותב שמנהג לתת גם בעבור העוברים, וסימן לדבר, כל העובר על הפקודים מחצית השקל. עובר כמו עובר. כל העובר, גם העוברים, בכלל העניין. רבי חיים פלאצ'י אהב את זה. ולכן בספרות צדקה לחיים, במערכת מם, סימן תו מם, כותב שם הרב, שנתנן גם בעד העובר. חזר על זה בספרו, מועד לכל חי סימן למד א'. גם בנו, רבי אברהם פלאצ'י, בנו הגדול, יש לו ספר, פדה את אברהם, מערכת מם, גם הוא אומר, ייתן גם בעד העובה. טוב, אז זה רצו לחייב את האנשים כדי לתת צדקה לצורכי הציבור שהיה להם שם. סיפרנו בשיעור הקודם קצת על רבי חיים פלאצ'י וענייני הצדקות וכל הפולמוס שהיה, והציקו לו הרבה על זה. אז לכן, מצא בעל חוב לגבות את חובו. אומר להם, זה גם בעד העובר. אבל, מעיקר הדין, אין חובה. אבל יש בזה תועלת. רבי חיים פלאצ'י כותב, במועד דחול חי, שאדם שנותן זכר למחצית השקל, נותן כופר נפשו. אם האדם הזה נגזר עליו חס וחלילה איזה צרה,
בנתינת מעות זכר למחצית השקל מתבטלת ממנו. ולכן לא חייבים, אבל כדאי מאוד לתת מעות זכר למחצית השקל. כדאי, לצדקה, רגילה. אבל יש בזה עניין, יש בזה סגולה. ואנחנו עם סגולה, אוהבים הסגולות, אז עכשיו כל מי שישתכנע שהוא לא צריך לתת, תראו אותו שהוא נותן. לא יודע. אם היה לי מוסדות הייתי יודע. את המעות הללו רגילים לתת לטובת עניי ארץ ישראל. כך כותב מהריל במנהגים שלו בהלכות פורים, יתנו אותם לטובת הדרים בארץ ישראל. רבי חיים פלאצ'י בספרו מועד לכל חי סימן למד א' מביא את זה שטוב שיתנו את זה לטובת הדרים בארץ ישראל. בספר נהר מצרים שכתב אותו הגאון רבי רפאל אהרון בן שמעון רבה של קהיר, היה גם אחר כך רבה של ירושלים, חזר לפה. הוא נולד בירושלים והלך לשם ושם את אחיו במקומו רבי מסעוד בן שמעון, שם אותו במקומו להיות רבה של מצרים. אחיו גם חתנו היה, האח הזה התחתן עם ביתו הגדולה של רבי רפאל אהרון בן שמעון. הוא חיבר ספר שם חדש על הלכות גיטין, ורבי רפאל אהרון בן שמעון חזר לירושלים. אבא שלהם זה רבי דוד בן שמעון, שחיבר ספר צוף דבש ושער החצר, כמה ספרים יש לו. יש על שמו ישיבה בעיר העתיקה נקראת צוף דבש, ישיבה של המערבים, של המרוקאים בעיר העתיקה, קיימת עד היום שם כולל. זה מקום ששם הקים אותו רבי דוד בן שמעון, אבא של רבי רפאל אהרון בן שמעון. רבי רפאל אהרון בן שמעון, כן, החכם רבי עזרעתיה ראה אותו גם, פגש אותו בשנת תפרש עין דלת, כשירד רבי עזרעתיה למצרים, פגש רבי רפאל אהרון בן שמעון שכיהן כרבה של מצרים. הוא היה עניש וקטיל, הרב הזה רבי רפאל אהרון בן שמעון, שהיה כועס על מישהו אמת. יום אחד בא לבית הכנסת בקהיר, היו עושים חופות בבית הכנסת, שם יש להם מנהגים משונים. לוקחים זרנוקי מים, ושלא יין, כתוב ממשיכים יין לפני חתן וכלה, זה חבל על זה. או בגלל שבמצרים תשפוך יין, יבוא ערבים יכעסו. זה ארץ מוסלמית. זה היה פתח להרבה הלכות שאפילו הרמב״ם שינה. לכן הרמב״ם כותב שחייב איניש לבסומי בפוריה, ישתה וישן מיד. למה ישן? אם יצא ברחוב שיקור, יעלילות על היהודים. צריך להבין את התקופה. בכל אופן, בצינורות היו שופכים מים, ככה, חתן והכלה באים. כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר. הם נכנסים באמצע. עושים את החופה בתוך בית הכנסת. בא רבי רפאל אהרון בן שמעון, ראה שיש נשים לא לובשות בצניעות בתוך בית הכנסת. אז אמר, יש פה כמה לא לובשים יפה, יצאו בית הכנסת מיד. האישה הזו הייתה חצופה ועשיר יעני עזות. אומרת, בא פה רב חדש, ילמד אותנו גם המנהגים. ככה, עזת פנים. כי עזה כמוות, עזה הייתה, עזת פנים. רבי רפאל בן שמעון אמר, תגידו לה שתצא, אני לא אגיד עוד פעם. אמרו לה, תכבדי את החכם. במצרים היה כבוד לחכמים. תכבדי את החכם. מה זה את ככה צועקת? לא יפה. הוא הצעיר רבי רפאל בן שמעון. בערב חדש. אמרה, לא יצא, שיצא הוא. הסתובב הרב, ישב על הכיסא, לא מטל בחופה. כי הספר לומד, הוא לא כבוד הרב, מה עם החופה? הוא אומר, קודם כל נעשה הלוויה, אחר כך החופה. זו נפלה ומתה. עניש וקטיל. זה רבי רפאל אהרון בן שמעון. אז הוא כותב, מנהג ידוע במצרים, שאת הכסף של זכר למחצית השקל נותנים אותו לטובת עניי ירושלים בלבד. לא כל ארץ ישראל כמו מהריל, שאומר לתת לטובת כל עניי ארץ ישראל, אלא לטובת עניי ירושלים בלבד. אז אם זה המנהג, זהו המנהג. יתנו את זה לזה. בחוות דעת, הרב כותב בחלק א' סימן פ"ו, שיתנו את זה לטובת מוסדות שלומדים תורה.
את הכסף לזכר למחצית השקל, ייתנו לטובתם. אז מי שעשה איזה חבילה יפה, ישלח אותה, מקום שלומדים תורה, יהיה לו חלק בלומדי התורה. גם פה אפשר להביא. מקום הזה, כל יום יש בו תורה, ברוך השם, ציבור גדול בא לכאן, יושבים, עוסקים בתורה, שותים קפה. זה לא יורד מן השמיים כמו מן. זה מישהו משלם על זה. קפה, תה, עוגות, עוגות מצות, קילו חמץ, מזגנים, תאורה. המקום פה זה ישיבה. ישיבה אמיתית, זה ישיבה של מטה. אז כל אחד יביא זכר למחצית השקל פה. למה? זה עני ערך ועני עצמך, כי גם אתה אוכל בזה. אז לכן יביאו לפה זכר למחצית השקל. וזה יותר חשוב. כי במקומות אחרים אתה לא יודע מה עניינם הטיבם. פה אתה יודע שיש כל יום שיעור. אתה יודע שיש תורה, אתה שיש לומדים, ברוך השם. כל אחד, תמעות זכר למחצית השקל, ישים פה. תורת דוד יביא לכאן המעות האלה. עוד הלכה אחת נגיד. יש מוסדות שונים בזמננו שרגילים להביא מטבעות המוטבעות בצורה של מחצית השקל שהיה בזמנם. יש לנו היום את המטבעות שנמצאו בכל מיני מקומות, ויודעים מה היה המטבע של מחצית השקל. אני חושב זה הלירה היה, זה הצורה של המחצית, לא, זה של המטבע של של הכהן. מה היה הצורה של מחצית השקל? אולי חצי שקל, חצי שקל, חצי שקל, חצי שקל שלנו, כן. הצורה שיש עליו, זה המחצית השקל של בית המקדש. נכון, כן. הלירה זה היה, זה כנגד המטבעות של הכהן. הלירה, עם העלים האלה, זה היה כנגד המטבעות של הכהן. של החמישה, של סלע, של סלע. זוכרים את הצורה של הלירה? מה שהיה מאחורה? זה. טוב, בכל אופן, את המטבעות האלה, לוקחים, עושים מטבע כזה מכסף, בשיעור של מחצית השקל, ואומרים בן אדם, קח את זה, תן את הכסף, קח את זה, תגיד, מחצית השקל. אני, אין דעתי נוחה מזה. מכיוון שזה נראה קצת כמו מקדיש לבית המקדש. זה יותר גרוע. אם אתה עושה בדיוק לפי המידה, לפי המשקל, אתה נכנס בספקות, כי לבדעת רב עמרם גאון, אסור לעשות את זה. הוא אומר בכלל, אסור לתת זכר למחצית השקל, ואם נתן, צריך לזרוק את זה לים המלח. זה דעתם של הגאונים. אז אנחנו בחזון עובדיה דחה את המחמירים. הוא לא הביא את הגאונים, מביא חכם אחר. הרב יוסף שוורץ, שכתב דבר כזה, הוא לא הביא את הגאונים. הביא את הגאונים, יותר קל היה. אבל לא הביא, לא משנה. הוא דחה אבל את הסברה הזו. והוא אומר, אם הוא לא אומר זה מחצית השקל, זה בסדר. אבל שעושים ממש במידה, הוא לא התיר. זה ממש נראה ממש קרוב למחצית השקל, אנשים יטעו, חס וחלילה. לכן צריך זהירות על הדבר הזה, אין דעתי נוחה מזה. אבל אם עשה ונתנו, הגבאי צריך לפדות את זה, את הכל, על איזה פירוטה אחת, כי כסף מעשר אין לו עונה, כמו כל קודשים, ואת המטבע הזה יפדע על מעט סוכר, ואת הסוכר יאבד. יש כאלה הגדילו לעשות, יש להם מטבע מקורי, צורי, שהיה בבית שני. יש הרבה כאלה. יש מלא מטבעות כאלה. נמצאים בשוק, יש הרבה. מטבע המקורי נותן לך שתרגיש מה היה בבית שני. זה, זה המחיר, אתה קונה ממנו את זה, ואתה נותן כאילו, כמו שנתנו אבותינו, מחצית השקל. שם, חוץ ממה שאמרתי שאין דעתי נוחה, שם יש בעיה נוספת. המטבע הזה, מאיפה הביאו אותו? מצאו אותו בהר הבית, כל מיני מקומות בהר הבית. הכסף בהר הבית, מה דינו? האם הוא כסף קודשים או כסף חולין? גמרא בבא מציעא בדף כ"ו כתוב שתלוי מתי מצאת את הכסף. אם מצאת את הכסף בירושלים, בזמן הרגלים, לפני סוחרי בהמה, הכסף הוא מסתבר כסף מעשר. אדם הלך ליד סוחרי בהמה, מצא הכסף. הכסף הזה הוא מסתבר שהוא מעשר. למה? כי מעשר שני מביאים לירושלים, ונתת הכסף ביין ובשיכר, בבקר ובצון, הוא הלך קנה בזה קורבנות. לכן הכסף הזה מה הוא? מעשר? כסף מעשר זה. אסור להשתמש בו לחולין. יש לו ביעור, כמו כל מעשר שני.
כשאני אומר מעשר, לא כספים. גמרתי מעשר כספים. מעשר שני, שאמרתי בהתחלה. אז הכסף הזה לא הגיע אחר, נכון? אז זה כסף שהוא מעשר. אבל אם מצא בהר הבית עצמו, הכסף חולי, כעובד הגמרא. לפי זה, הכסף שמצאו בכל מיני חפירות, חולין, אין בעיה. אבל, אם יזדמן לידכם מעות שבאו מרומא, אלה שגנבו ובזזו את בית המקדש עצמו, ושמו המעות האלה אצלהם בוותיקן, אלה המעות הקדש. הם נגנבו מאוצר בית המקדש. לכן מאלה אי אפשר לגעת בהם. הם הקדש. אבל המעות האחרות, דינם כמו שאר חולין, אז אין דעתי נוחה מכל הצורות שמביאים בכוונה, אבל מצד הקדשות אין בזה בעיה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מה הוא לא בא?